די, אתה מצחיק לבוטה. די! פתאום אתה רוצה? תמשיך גנג'ר, טוב, בואי. אני גם מפחד ואני הולך. יואו, לא ראיתי אותה! אביטל? זה כלבו. כלבו כבר. נו, יאללה. מה קרה? את פחדת? לא, איווה. הנה, אני פתח. לא גיבי. אתה נוגע בעצמך. אתם עלולים להיפגע, להתקדם. אנחנו עושים אותה ככה. תוריד מן הצעד הראשון. תוריד צעד משם. כן, הצעד, תוריד צעד. תקדמו, מה הוא יעשה לכם? יהרוג אתכם. נו, גיאורגי, זה מסוכן אומרים לך. קדימה, לך. לא מסוכן. תרימו את הראש הראשונה. תרימי את הראש. לא ללכת עם הגב, לא לעצום עיניים. אני לא תסתכל. אתה, תוריד ממנה את היד, אל תחזיק אותה ככה. תוריד ממנה את היד הראשון. תוריד את היד משם. כן, אתה, תוריד את היד. תקדמו, מה הוא יעשה לכם? יהרוג אתכם. נו, גיאורגי, כמה זה לך? לא. איפה אביטל וגיאורגי? אני פה, קדימה, פה. אתם מקדימה? אוקיי. תלכו. לפה. נו, פה שמאלה, אני רואה. לא, אין פה אין ללכת. ללכת ביחד, נתקדם. לפה, נכון? דודי, אני לא... דודי, תתקדמו! להתקדם, לא לעמוד במקום. אבל לאן? תמיד להיות בצורה. אנחנו חוזרים אחורה. אחורה, לא, גיאורגי, קדם. נו. עמית? עמית? איפה את? קדמו, איפה אתם? אנחנו פה! טוב, זה אני. אביטל, איפה את? לאן? טוב, לאן? טוב, עברנו אותו. זה הקיר, מפגרים. זה הקיר, לך קדימה. אביטל. לא לפה. זה הקיר, לך קדימה כבר. תלכו, תתקדמו, אל תדאגו. קדימה! יש פה קיר! אנחנו מהקיר. אמא! אמא!
רוצים DVD שלכם? כן! כמה הוא עולה? חבר'ה, דיסק אחד עולה 50. כמה? 1.50, 5